כמו שאומרים, להיות מודעים לציבור המיעוט, שזה בעצם האזרחים הוותיקים, אנשים הקשישים, שכמעט ואף אחד לא טורח לבדוק מה מעניין אותם, וגם סתם נגיד ברחוב, אף אחד לא מתעניין, נגיד, אף אחד נגיד, לא יכול להגיד להם שלום. התנועת אריאל במסגרת הפרויקט ותיקים בתנועה, הציעה כמה רעיונות, ואחד מהרעיונות זה היה מתכונים מבית סבתא. ובהתחלה קצת חששנו, לא ידענו איך הסבתות יגיבו, איך החלב יגיבו. אבל ברוך השם, זה היה ממש, ממש מוצלח. כל מי שנפגשה פעם אחת, עכשיו חזרה ממש בהתלהבות. אני אציג את עצמי, תרשו לי, אני אסתר שנברגר, שעשיתי עם הבנות, השתתפתי עם הבנות בפרויקט של הבישול. אז זה ככה, פעם שאלו אותי שתי בנות נחמדות אם אני מוכנה להדגים להם, לרשום להם, ללמד אותם בישולים של סבתא, של סבתות. אז אולי הבאתי את זה עוד מסבתות שלי. אז מאוד מאוד בשמחה עשיתי את הנושא, עבדתי, והסברתי וגם התגלנו בישול, וקיבלתי מאוד יפה, באמת, הבנות היו מאוד מאוד חמודות ומקשיבו, וקיבלנו ספר בישול קטן, וזה מאוד שמח אותי, ואני מאוד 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 אוהבת לדבר על הילדות שלי, על העבר, על המורים, שלא זכיתי הרבה שנים להיות איתם, אבל אני מאוד שמחתי את הבישול הזה, אני ממשיכה. הבנות חמודות בישלו את המאכלים שלי ושל כל אחד שעוד שם, זה היה טעים, וזה היה, אני לא אגיד אותו דבר, כי יש לי בטן של שנים, אבל זה מאוד מאוד טעים. מה? סבתא קידה. יש פה הקדשה? מהמתנדבות. ויש פה אמנות עיקריות, מתכונים, הערות מהסף, איך יוצא יותר טוב, איך פחות טוב, תוספות, ככה כל מיני דברים, כל מה שלמדנו להכין. הנה זה במכונה באמצע עבודה, תיק. כל זה הממלכה שלי. זה שמעון בנה לי את היחידה הזאת, וכאן יש לי טלוויזיה ומזגן, וכל הילדים איתי. וכאן יש לי שתי שאלות על אוכל. אז אנא תקשיבו. טעמו כי נוזל אך לא כמעט. הוא שאל בפרור, אך גם ברחב. לעומתו לא ירושל במים, הוא אשר יסמן דלתותיים מי הם השניים.